שריגש אותנו במיוחד. אמיר אדרי הוא אחראי המאבטחים בבית החולים בלינסון ביום-יום, אבל מהרגע שנחשף לחולי הקורונה במחלקות הסגורות, בודדים, מוזנחים, במצב נפשי ירוד, הוא החליט לנצל את ההכשרה שלו כספר ולהפוך לספר של חולי הקורונה. שלום אמיר. שלום, בוקר טוב, מה שלומכם? אנחנו בסדר, כרגע אתה בתפקיד המאבטח. נכון. אבל חוץ מזה למדת מתישהו ספרות, לא עסקת בזה. מתי הבנת שאתה רוצה להיכנס וקצת לעשות טוב ככה אצל החולים? אני במהלך תפקידי, אני מסייר בכל בית חולים בלינסון, ואני עובר דרך המחלקות של הקורונה. אני אצלנו ב--3-4, תת-קרקעי, כל מהלך הסיורים שלי שם, אני מסתכל על המצלמות, תמיד שואל אם יש חולים שמשוחררים, חולים שמבריאים, ויש הרבה שאני מסתכל עליהם גם כן, ורואה שהם טיפה מוזנחים בשיער שלהם, טיפה עם הזקן ככה ארוך, ואיפשהו זה לאט לאט עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה חלחל בי, ורציתי פשוט להיכנס ולעשות להם משהו טוב. אז מה, הלכת למנהל וביקשת אישור? נכון. הלכתי לדוקטור רוטמן, מנהל בית החולים. שאלתי אותו אם אני יכול לספר את המחלקה של הקורונה. הוא היה ממש מופתע, הוא ממש שמח. השאלה הראשונה שלו הייתה אם התחסנתי פעמיים, ואמרתי לו שכן. הוא אמר לי, בשמחה תעשה את זה, וככה הרמנו את המיזם הזה. אז אתה נכנס פנימה, אני מתארת לעצמי ככה, במוגן כולך, אתה נכנס לאותם אנשים ששוכבים שם, אתה יודע, בוודאי מאוד בודדים ועצובים, ואתה מציע להם להסתפר או לעשות פן או להתגלח, איזה תגובות אתה מקבל? וואו, גלית, אי אפשר לתאר דבר כזה, באמת. זה אתה נכנס, הם מסתכלים עליך, אתה אומר להם, חושבים שאני רופא או איזה אח, בהתחלה, ואז אני אומר להם, שלום, אני מעצב שיער, אתם רוצים תסרוקת, תספורת, בא לכם לעשות פן? הם אומרים, מה? הם כאילו לא שמעו את זה טוב, ואז אני אומר להם את זה עוד פעם, הם אומרים לי בשמחה, כאילו, ואני אומר להם, אני ספר, ואני עובד בבית החולים, בתור ראש מאבטחים, ופשוט רואה חיוך גדול על הפנים, פתאום העיניים שלהם זוהרות, פתאום הם כאילו הולכים למסתרה עכשיו שהם בבית. תשמע, אתה מצליח בטח להוציא אותם לפחות מחשבתית מהתופת הזאת, לפחות לכמה דקות. לא, אבל אני רוצה לשאול אותך אחד, אתה יודע, כשביקרתי אני במחלקת קורונה, הרי אתה מתלבש ומתמגן נורא הרבה, ונורא קשה, אחד הדברים שהצוות הרפואי התלונן, שנורא קשה להם להכניס למישהו עירוי או זונדה או דברים שצריך, כי אתה כאילו הופך להיות דובי גדול ונורא קשה לעשות פעולות פשוטות. איך אתה עם המספריים וכאילו לספר, אתה יודע, טעות שלא תוריד למישהו אוזן? לא, אני עושה את זה ממש בעדינות, אבל ברגע שהמספריים אצלי בידיים, אני זורם על זה, לא משנה מה תשים עליי. הכל בסדר. אני נכנס כאילו ממש כמו שאני נכנס, כמו רופא, כמו אח. ובאמת קשה להיות בחליפה הזאת, אתם לא מבינים כמה הצוות הרפואי פה של בלינסון באמת עובד עבודת קודש. איזה יופי של דבר. טוב, ואנחנו פה, עידו מינקובסקי צריך תספורת, הוא יגיע אליך. ממש, אבל איזה יוזמה מופלאה של בלינסון, כל הכבוד, ואיזה בחור, איזה בחור. זה לא בלינסון, זה שלו. צודק, איזה בחור, איזה איש אתה. יפה, תודה חביבי. טוב, אני רוצה להגיד עוד משהו. תגיד. אוקיי, אני באמת, כל הנתינה הזאת וכל מה שאני מעביר לאחרים, זה באמת, זה הכל מאבא ואמא. אבא ואמא גרים בקריית שמונה, אנשים מדהימים, הם לימדו אותי על הנתינה הזאת, לימדו אותי איך לעשות חסד עם אנשים, ובאמת לעשות את זה באהבה גדולה, ותודה רבה לכם שאתם מארחים אותנו פה את בית חולים בלינסון. תודה רבה לך. מי שאומר תודה לאבא ואמא. איזה לב גדול, איזה לב גדול. מזכה את כולנו. לגמרי. תודה. יפה. טוב, יש גם, זה נחמד. יותר עסקנו בזה בסגר הראשון,